יש אנשים שכבר לא מחייכים כמו פעם. זה לא בגלל שלא שמחים, אלא כי החיוך שלהם שחוק, עייף. קצת לא הם. אני רואה את זה הרבה. גברים מנשים, מצליחים, מטופחים, כאלה שבדיוק יודעים כמה הם שווים. אבל מרגישים מבוכה מלחייך מאוזן לאוזן. הם בפגישה מחייכים עם שפתיים, חיוך עדין, או שמסרים את הצחוק שלהם עם היד, והם פשוט דוחים את טיפולי השיניים הרבה מאוד זמן. אולי כי הם חוששים מהכאבים, אולי כי הם חושבים שהתוצאה יצא מלאכותי מדי. לא הם. אבל אני רוצה לספר לכם משהו. אולי זה יפתיע אתכם, שהחיוך שלכם נראה בדיוק כמו שצריך, שהוא משתלב עם תווי הפנים שלכם, נראה מדויק וטבעי. התחושה משתנה. אני מתמחה בעיצוב החיוך על ידי ציפויים. ציפויי חרסינה שנראים טבעיים, אלגנטיים, מדויקים. פשוט אתם. ובשונה משאר המרפאות, אנחנו עושים את זה קצת אחרת. טכנאי השיניים שלנו מגיע במיוחד ממדריד, חוויאר פימיינט. מדובר באחד הטכנאים המובילים בעולם. הוא בונה את הציפויים בעבודת יד, שכבה אחרי שכבה, כדי להגיע לרמת גוון, עומק ושקיפות שהופכים את התוצאה לטבעית. אני משתמש בטכנולוגיה מתקדמת, סריקות לתמימת, הדמיות חכמות, כדי להראות את החיוך עוד לפני שמתחילים. התוצאה מדהימה, מדויקת, אמיתית, בדיוק כמו בהדמיה. זה לא טיפול שיניים, זה תהליך שמחזיר לאדם תחושת נוחות עם עצמו, לחייך ללא מבוכה. איך התהליך עובד? בהתחלה נתאם פגישת ייעוץ במרפאה שלי בתל אביב. לאחר שנבין מה מפריע לכם, נתאים את סוגי הטיפול אליכם. תקבלו הדמיה מדויקת של התוצאה הסופית, ולאחר שתאשרו, נתחיל בתהליך. הטיפול מתבצע בצורה מקצועית, וכמובן עם הרדמה. לכן אין מה לחשוש מהכאב. לאחר שביצעתי כבר מאות טיפולים בהצלחה רבה, אני בטוח שאוכל לתת לכם מענה מושלם. אז אם גם אתם רוצים לחייך ביטחון מלא, מבלי תחושה מבוכה, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים כאן למטה ונחזור אליכם לתיאום פגישת ייעוץ איתי.